בואו נעשה עסק עם אייל פז, הפודקאסט שבו נבין איך אפשר לעזור לעסק שלכם לצמוח טוב יותר, מהר יותר ובטוח יותר. נדבר על אנשים, עסקים, פיננסים ומה שביניהם. שלום חברים, ברוכים הבאים לפודקאסט שלי, בואו נעשה עסק עם אייל פז. בפודקאסט אנחנו דנים בנושאים של ניהול עסק, פיננסים, גם בעיתות משבר. אז מה שלומכם בימים מאתגרים אלו? אני אישית מקווה שהכל בסדר איתכם ועם המשפחה שלכם, ומתפלל לימים טובים יותר ובעזרת השם שנשמע בשורות טובות. אבל בינתיים, בכדי לחזק את הפעילות העסקית במדינה ופעילות של העסק שלך, אני רוצה שנדבר על איך לשמור על יציבות כשהכול לא יציב. אני רוצה לתת המלצות שמיועדות לעזור לך לנהל את העסק בצורה אפקטיבית, מושכלת, בתקופת מלחמה, תוך שמירה על יציבות כלכלית ונפשית. אנחנו נתמקד באחד האתגרים הגדולים ביותר שעסקים נתקלים בו. שמירה על היציבות בתקופה של אי ודאות, של משבר, ועל המהלכים העסקיים והפיננסיים שכל בעל עסק צריך לעשות בתקופת מלחמה מיד, אפילו עכשיו, ואם לא, אז מקסימום, החל ממחר בבוקר. אז מה עושים? הדבר הראשון, אנחנו צריכים לבדוק את מצב המזומנים. הכסף הנזיל הוא לב העסק, בלי הכסף לא נוכל להתמודד, ולכן אנחנו צריכים לבדוק מה מצב המזומנים והנזילות הפיננסית שלנו. איך עושים את זה? קודם כל בודקים את יתרות החשבון או החשבונות הבנקאיים שלנו, גם האישיים וגם העסקיים, וכמה כסף יש שם. אם זה בפקדונות, בחסכונות, בעו"ש וכולי, בהשקעות שיש לנו. ולכן, אם יש איזשהו חשש לבור תזרימי במיידי או בעתיד הקרוב, צריך לדעת כמה כסף יש ברשותנו לנהל את העסק באופן מיידי, כי זה חלק מהעניין להמשכיות ולדאגה של העסק. ולכן השלב הראשון הוא שלב הבהירות. הרי רוב הבעיות קורות בגלל חוסר ודאות, חוסר בהירות. לא יודעים בדיוק מה יש, מה כמות הכסף. עוד מעט נדבר גם על מלאי, אז מה כמות המלאי? אנחנו חייבים להשיג בהירות, לנקות טוב-טוב את המשקפיים העסקיים שלנו. וכשנדע בדיוק מה יש לנו, משם אפשר להתחיל לתכנן. אז השלב הבא הוא התכנון של תזרים המזומנים לטווח הקצר. למה זה חשוב לתכנן את תזרים המזומנים? תמיד זה חשוב, אבל בטח ובטח בזמן כזה. ולכן צריך לייצר תוכנית, לנהל בקפידה את ההוצאות וההכנסות שלנו לשבועות הקרובים, לא לשנה הקרובה, ממש לשבועות הקרובים. חייבים לעבור על איזה תשלומים חיוניים, איזה דברים אפשר אולי לדחות, אפשר לבקש לצמצם אותם, איזה דברים אנחנו נהיה מוכרחים לעשות ומוכרחים לשלם, ואיזה לא נתעסק בהם. הדבר השני, איזה כספים ייכנסו, מה הכספים שיהיו בוודאות שייכנסו לחשבון בנק, ואיזה כספים אנחנו לא בטוחים, לא בטוח שהכסף ייכנס. אולי כי מישהו כבר יתקשר לעדכן אותנו, אולי זה משהו שאנחנו, איך אומרים, מעריכים שזה יקרה. לכן הניהול של התזרים המזומנים, ההוצאה והכניסה של הכסף לטווח הקצר, היא קריטית לעניין הזה. השלב הבא, למי שמתעסק בניהול מלאי, למי שיש מלאי, למי שמוכר מוצרים פיזיים, אז אנחנו צריכים לטפל בניהול המלאי וגם בעולם של הספקים. אנחנו חייבים לדעת בדיוק מהו מצב המלאי. הרבה פעמים אנחנו מעריכים מהו המלאי, אבל ככל שיש לנו יותר מלאי, ככל שיש לנו יותר פריטים, אם אנחנו לא מנהלים את זה בשוטף בצורה נכונה, היום אנחנו חייבים לדעת בדיוק מה המלאי וכמה יש מכל דבר. למה זה חשוב? אחד, יכול מאוד להיות שאנחנו אולי יכולים לעצור את הקניות, את הרכישות של המלאי. שתיים, יכול להיות שאנחנו יכולים להמיר את המלאי למלאי אחר עם הספקים שלנו. ושלוש, כשאנחנו יודעים מה גודל המלאי, אנחנו דרך זה נדע בדיוק איזה דברים הולכים יותר ואיזה דברים הולכים פחות. זה דבר שאנחנו צריכים לדעת אותו בשוטף. אבל בטח ובטח בתהליך לחימה. ולכן אנחנו יכולים דרך זה לדעת אם אני יכול להפחית הזמנות, במה אולי להגדיל הזמנות. למה יש ביקוש בתקופה כזאת, לדבר עם הספקים, לבקש דחייה של התשלום, לבקש מהם אשראי ספקים זה נקרא, לדבר איתם על האפשרות לבקש הוזלה של חלק מהמוצרים, לתת מוצרים uh, uh, במבצע שאולי הם יכולים לתת לנו. ניהול המלאי, ניהול התהליך מול הספקים, הוא קריטי למי שמנהל עסק שיש בו מוצרים פיזיים. השלב הבא, הוא השלב של התקשורת שלנו עם מי שמספקים לנו את הכסף, וזה הלקוחות. נכון שהפרנסה נקבעת בשמיים, אבל הצינור שדרכו הכסף מגיע זה הלקוחות שלנו. ולכן אנחנו חייבים לעדכן את הלקוחות, מה מצב העסק, מתי העסק פתוח, כמה מלאי יש לנו מכל דבר, אנחנו צריכים לעדכן מה שעות הפתיחה, אם אנחנו מספקים פיזית ואנחנו נוסעים לספק סחורה, אז כל כמה זמן נגיע, יכול להיות שזה שונה ממה שהיה עד אתמול, אנחנו צריכים לדברר את עצמנו ללקוחות בכל דרך אפשרית, אם זה ברשתות החברתיות, באתר האינטרנט, לעדכן אותו, לשים בבולד גדול או בחלון גדול, להגיד בדיוק מה קורה עכשיו, מה אנחנו עושים, אם יש איזשהו מבצע, צריכים גם להיות אמפתיים יותר. ללקוחות שלנו, לגלות רגישות, להקשיב, להכיל, כי בסוף כולנו, כולנו רגישים מאוד בתקופה הזאת, וכל דבר מרתיע אותנו. לא כולם ישנים בלילה, וגם מי שישן, לא בטוח שהוא ישן כמו שצריך, וכולם שטופי דאגות. ואם אנחנו אפילו בקצת שבקצת נחייך למישהו, נעזור למישהו, נכיל אותו, זה יעזור לנו לגרום לזה שנחזק את הלקוחות שלנו, ממילא שהלקוחות יהיו יותר חזקים, גם הקופה שלנו תרגיש. את זה טוב יותר ותוכל להתפתח יותר. בנוסף, חלק מהפעילויות שאנחנו יכולים לעשות עם הלקוחות, גם אם לא עשינו את זה עד אתמול, אנחנו יכולים לשקול את האפשרות להציע להם שירות שמגיע אליהם עד הביתה, משלוחים בחינם או לא בחינם, את האפשרות לעשות עוד פעולות נוספות, לעשות בנדלינג, לתת להם חבילות, לייצר להם תמחור אחר ועוד. השלב הבא זה שאנחנו, ללקוחות החוזרים שלנו, ללקוחות הנאמנים שלנו, זה בדיוק הזמן, אם לא עשינו את זה עד היום, זה בדיוק הזמן לחזק את הקשר איתם. אם זה על ידי מועדון הלקוחות שיש לנו, או שנייצר, אם זה על ידי תוכניות שמציעות ערך למי שהוא נאמן, למי שקונה ממני על בסיס קבוע, דרך הצעות מיוחדות, הטבות מיוחדות, כשכל זה מאפשר ללקוחות הקיימים להמשיך לקנות מאיתנו גם במהלך המלחמה כדי להמשיך את הזרימה. של הכסף לתוך העסק. זה קריטי גם אם רמת הרווחיות לכרגע, לטווח הקצר, היא נפגעת, אבל עדיין אנחנו חייבים להמשיך את הגלגל כדי שנוכל להתגלגל מבחינה תזרימית. ולכן, אני לא אומר להפסיד, אבל כן לחשוב שונה על מודל התמחור לתקופה הזאת, לתקופת המלחמה. הגנה נוספת שצריך, וטיפול נוסף שצריך בעסק, זה לטפל בכל הצד הביטוחי. לבדוק את הפוליסות, פוליסות הביטוח. גם פוליסות ביטוח החיים, המנהלים, הפנסיות, וגם את הפוליסות ביטוח שמגינות על העסק, על הרכוש, הצד האלמנטרי, לוודא שהביטוחים מכסים נזקים אפשריים במצבי מלחמה, במצבי טרור, במצבי חירום, ולכן אנחנו צריכים לבדוק את זה עם סוכן הביטוח שלנו. האם יש לעסק למשל ביטוח על נזקי טרור, או על מה קורה אם יש פגיעה פיזית בעסק? כל הגנה שאנחנו צריכים לוודא שהיא מותאמת ביחס למצב הקיים. ובנוסף, גם העניין של מי שמחזיק מלאי צריך לוודא שהמלאי מכוסה בצורה נכונה, שאנחנו מעריכים את גודל המלאי ומבטחים את גודל המלאי הנכון, שאנחנו לא נמצאים בתת ביטוח. הרבה שאלות, וזה ההזדמנות לשוחח עם סוכן הביטוח שלכם. כשיש לנו עסק, אנחנו תמיד... צריכים להישען על יותר מאשר מקור הכנסה אחד. אסור לנו לעולמים להישען לא על מקור הכנסה אחד, ולא על לקוח אחד, ולא על פעילות שיווקית אחת. תמיד אנחנו צריכים להיות בריבוי של מקורות הכנסה. ולכן אנחנו בז... בטח ובטח צריכים לעשות את זה תמיד, אבל בזמן לחימה כמובן שאנחנו צריכים לעשות את זה טוב יותר. אז מה אנחנו צריכים לעשות? אנחנו יכולים אפילו להתחיל ממה יקרה בעוד תקופה, בעוד חצי שנה, בעוד שנה. איפה העסק שלנו יהיה? הרי לא נרצה להיות במצב שהמלחמה הזאת תגמור את העסק שלנו. לכן אנחנו יכולים לחשוב מעכשיו על איזה שירותים, איזה מוצרים, איזה חבילות אנחנו יכולים להציע כבר עכשיו במצב הנוכחי, כדי שיאפשרו לעסק להמשיך להתקיים. אם זה להוסיף שירות של מכירות באונליין, אם זה להוסיף שירות של משלוחים, אם זה להוסיף שירות של תיקונים, אם אם זה לעשות התאמה של מוצרים, מוצרים חדשים אפילו, שילוב של מוצרים, צמצום של מוצרים, אבל בעלות מופחתת יותר. מי שמוכר שירותים, גם זה קריטי מבחינתו, יכול להיות שהוא יכול לתת. פחות שירותים, אבל בפתרון מאוד ספציפי, בתמחור שהוא מאוד אטרקטיבי, יכול מאוד להיות שאנחנו יכולים למכור מוצרים לחוץ לארץ, שירותים לחוץ לארץ, זה בדיוק ההזדמנות לחפש הכנסה רחבה יותר, מקורות הכנסה נוספים, חילופיים, כדי לא להישען רק על מקור אחד, אזור אחד, פעילות אחת. כשאנחנו פועלים, אנחנו צריכים בעסק שלנו, תמיד לראות איזה שירותים אנחנו גם יכולים להתאים עכשיו לתקופת מלחמה, מצב חירום. הרבה פעמים המוצרים שלנו, יכול להיות שהם מתאימים באופן כללי, אבל משהו בתוך המוצר, משהו בתוך השירות, חלק מהפעילות שלנו יכול מאוד לעזור לאנשים בתקופת מלחמה. יכול להיות שאנחנו יכולים להרחיב את הפעילות שלנו ספציפית לנושאים מסוימים מבחינת השירות, מבחינת אפיון המוצרים, קטגוריית המוצרים, בדיוק שזה מה שיכול לעזור לאנשים. בתקופת מלחמה. למשל, אתה מפעיל חנות טמבוריה, אז בטוח שיש מוצרים שהם רלוונטיים יותר בתקופה כזאת של מלחמה. אתה מפעיל חנות של, של אה, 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 חומרים לתחזוקה של הבית, כמו אותה הטמבוריה אז אפשר להציע חבילה של תיקונים בבית, חבילה, חבילה של שירותים בבית, חבילה של תחזוקה שבבית. כל מיני פעילויות, שזה משהו שיכול לעשות עבודה ולתת כלים ללקוחות שלנו, וממילא לייצר לנו את אותו, את אותו תזרים, את אותה הכנסה שאנחנו כל כך זקוקים לה, בוודאי במלחמה. כדי שלקוחות ידעו עלינו, הם לא יכולים לנחש. אנחנו חייבים לייצר חומר שיווקי כל הזמן, עוד חומר ועוד חומר, הרבה מאוד חוברים שיווקיים. אם זה נכון ליום-יום, זה בוודאי ובוודאי נכון לתקופת המלחמה. ולכן צריך לפתח עוד תוכן שיווקי שמדבר בדיוק ללב הלקוחות, לבעיה שהלקוחות נמצאים. עכשיו אומרים לי בעלי עסקים, האמת, בתקופה הזאת, די קשה לי לדבר, די קשה לי להיחשף, די... אין לי, אין לי, אין לי, אין לי מה להוציא, אין לי מה לומר. כן, לך קשה, אבל ללקוח שלך קשה הרבה יותר, כי יש לו בעיה. ואין לו דרך לפתור אותה. ואם אתה בעל עסק שנותן שירות מסוים, מוכר מוצר מסוים, וזה יכול להיות פתרון לאותו לקוח, זה בדיוק מה שאתה צריך לעשות, בשביל זה בטחת את העסק. העסק צריך להיות פתוח תמיד, גם ביום וגם בלילה, גם בזמן שגרה וגם בזמן לחימה. ולכן אנחנו צריכים לחשוב על לייצר עם זה סרטונים. או בלוגים, אם זה לתת טיפים, אם מאמרים, תמונה של משהו, פתרון של משהו, עצה של משהו מהצד המקצועי שלנו, שיכול, דרך התוכן הזה, זה הרי תוכן שיווקי, ככל שיש לנו יותר מגעים עם הלקוח, והוא רואה פתרונות שאנחנו יכולים להציע לבעיה שיש לו, בטח בתקופת משבר, אז הוא זוכר את זה, הוא מעריך את זה, הוא גם ירצה להשתמש בזה. הוא ירצה לתת פתרון כזה למישהו שהוא מכיר ושמע שיש לו בעיה, הוא יגיד, כן, ראיתי אצלך... עסק שכן יכול להיות פתרון. לכן אנחנו צריכים לייצר חומר אקטואלי שרלוונטי לתקופה הזאת, לדבר לרגש של הלקוח, להציע לו את הפתרון למה שהוא צריך עם ערך שקשור לשירות שלנו, למוצר שלנו, זה בדיוק מה שהלקוחות שלנו מחפשים. וכן, אסור לנו לעצור בכתיבת המאמרים שלנו, בצילום הסרטונים שלנו, במימוש רשימת התפוצה שלנו, בקבוצות הפייסבוק, בקבוצות הוואטסאפ, בכל מקום שהוא, בכל רשת חברתית כזאת או אחרת או בכל אתר, כדי שאנחנו נוכל להיות במקום שבו הלקוחות מחפשים. כשאנחנו נשמור על קשר קבוע עם הלקוחות, למרות המצב המאתגר, זה בדיוק הדבר שיוכל לקדם ולעזור ללקוחות, ומצד שני, גם לעזור לעסק שלנו להמשיך להתקדם, להמשיך להתקיים. זה נקודה קריטית, העניין הזה של השיווק. עכשיו, כשאני מדבר על שיווק דיגיטלי, הרבה פעמים יש לנו, אולי אתר, אולי איזשהו ערוץ כלשהו, אנחנו חייבים להגביר ולהרחיב את הנוכחות הדיגיטלית של העסק. אם זה על ידי זה שאולי פתאום נייצר איזשהו סרטון הדרכה, או איזשהו קורס אונליין, או איזשהו סדנה וירטואלית, או איזשהו וובינר, או איזשהו זום, איזשהו כלי שאנחנו יכולים לתת עוד ערך. סתם, אם אני, אם אני חנות פרחים, אולי זו ההזדמנות שלי להציע איזושהי סדנת אונליין לעיצוב לי, זרים, אוקיי? אנחנו יכולים לעשות עוד מלא מפגש חברתי של כמה אנשים שזו ההזדמנות שלהם לעשות שזירת פרחים. התפקיד שלנו להרחיב את השירותים הדיגיטליים שלנו, כי ככל שיהיה לנו יותר מקומות שבהם הלקוח הפוטנציאלי יכול לפגוש אותנו, זה בדיוק ההזדמנות שהוא יפגוש אותנו. וכשהוא יפגוש אותנו, זה בדיוק מה שהוא ירצה לממש, וכשהוא ירצה לממש את זה, אנחנו כעסק נוכל להמשיך להתפתח ולהמשיך להתקיים. עכשיו, איך עושים את זה? אחרי שעשינו את הצד של האונליין, אנחנו צריכים לתת ערך. הערך הוא על ידי זה שאנחנו עושים ROI, הערך למול ההשקעה של הלקוח, שהלקוח יודע שהוא קיבל פה ערך גבוה, אם זה על ידי מבצעים. לתקופת המלחמה, אם זה הנחות לקבוצות מסוימות, כשאנחנו, אם זה לקבוצות אוכלוסייה ש, שפונו מהבית, לאוכלוסיות שנפגעו, ל, ל, לקבוצת חיילים, לקבוצה שגרה באזור מסוים, כשאנחנו מציעים ערך, שמציעים מבצע, מציעים הנחה, מציעים אה, אה, בונוס נוסף מעבר למוצר או השירות שאנחנו נותנים, ל, ל, לעובדים ש, שעוזרים בחירום, למתנדבים הרבים שעושים, כשאנחנו נותנים ערך, בסופו של דבר, הלקוח הפוטנציאלי רואה את זה, מעריך את זה, וזה בדיוק מה שעוד טריגר לגרום לו לממש את זה. אז איך מממשים את הפעולות האלה? אנחנו חושבים תמיד שאנחנו עסק יחיד ומיוחד, וזהו. רק אנחנו צריכים לשווק, רק אנחנו צריכים לעשות, ולא. כל הרעיון הוא לא להיות לבד. אז איך לא לבד? הפעולה הראשונה זה להיות בשיתוף פעולה עם בעלי עסקים אחרים. אם זה מאותו תחום, או אם זה מתחומים שהם קשורים לענף שלנו. כשאנחנו עושים שותפויות עם עסקים נוספים, כשאנחנו יוצרים הצעות משותפות, למשל דיברנו על אותה טמבורייה ש... שהיא מוכרת uh, מוצרים, אז למשל התקנה של uh, מפתח. לדלת, מנו לדלת, אז אנחנו יכולים לעשות שיתוף פעולה עם איזשהו אנדימן. מוצרים שקשורים, לא יודע, דיברנו על חנות פרחים, יכול להיות שיתוף פעולה עם חנות אחרת שמוכרת מוצרים אחרים שקשורים לאיכות החיים, אם זה בעולם של שוקולדים, אם זה בספרות, אם זה בכל תחום שאנחנו יכולים לתת ערך. אחד יכול לתת ואוצ'ר לשני, אפשר לעשות פרסום משותף, אפשר לעשות חבילה משותפת. בית קפה יכול לעשות איזשהו ערך עם ספרייה של לעשות איזשהו, לקרוא ספר ולשתות קפה ביחד, להביא הרצאה מסוימת. כשאנחנו עושים שיתוף פעולה, אז יש יותר לקוחות פוטנציאליים שיכולים לראות את זה. זה גם מעודד מאוד, מחזק מאוד, ומאפשר ליותר לקוחות לראות מה אנחנו עושים. מי עוזר לנו להפעיל את כל זה? מי? מי יעשה? מי שיעזור לנו כמובן זה תמיד העובדים שלנו. והעובדים האלה הם מאוד מאוד חשובים, חייבים לשמור עליהם גם בתקופת הלחימה. ולכן, השלב הראשון, גם הם נמצאים בקושי. אז אנחנו צריכים להקפיד על תקשורת פנימית בתוך הארגון שלנו, לשמור על קשר רציף ותקשורת ברורה עם העובדים שלנו, אם זה על ידי ישיבות צוות. תמיד צריך לעשות, אבל בוודאי ובוודאי. בתקופת לחימה, אם לא נפגשים, אז אפשר לעשות את זה באופן וירטואלי, אפשר לעדכן, אפשר לתמוך, אפשר לעודד, אפשר להציע עזרה, בעיקר כשאני אומר עובדים, לא תמיד זה עובדים שכירים, לפעמים זה אנשי צוות נוספים שעוזרים לנו, חבר, חברה נוספת או פרילנסר שנותן לנו ערך, עוד גורמים שהם שותפים בייצור של הפעילות העסקית שלנו. ככל שנשמור על תקשורת טובה, נבהיר מה אנחנו עושים, מה המטרות שלנו, במה שינינו. אפילו מחירים, עדכון מחירים או מבצעים, חשוב מאוד שכל העובדים בארגון ידעו בדיוק מה אנחנו עושים. וכשאנחנו עושים את זה, אנחנו בסוף יכולים גם לתכנן מה אנחנו עושים ביום שאחרי המלחמה. יאללה, ניפגש אחרי המלחמה ב-18. אז גם צריך לחשוב מה נקודת היציאה שלנו, הרי יום אחד המלחמה הזאת תיגמר, ולכן אנחנו צריכים לתכנן גם אז מה... אז נעשה. מה, מה, מה הסצנריה שלנו לתוכנית לטווח הארוך? מה הפעולות שנעשה כדי נהיה, שנהיה אחרי המלחמה? מה תהליך ההתאוששות? זה גם חלק מהעניין שבו אנחנו צריכים להכין גאנט של איך אנחנו מחזירים את העסק לתפקוד מלא. לא, לא רק המדינה צריכה להתאושש. לא רק אנחנו כבני אנוש צריכים להתאושש, גם העסק שלנו צריך להתאושש. למשל, איזה פעולות שיווק נעשה מיד אחרי המלחמה? איזה גיוס כוח אדם נעשה אחרי המלחמה? איזה מלאי מדויק נצטרך אחרי המלחמה? אפיון של הדברים שאנחנו רוצים לעשות אחרי המלחמה. עם מי נרצה לעשות את זה? איפה נרצה לשווק? איך נרצה לעשות? אז גם להכין תוכנית מה עומד להיות אחרי התקופה של המלחמה, זה הזמן, גם בזה צריכים להתעסק. ולבסוף, אני רוצה לדבר על נכס הבסיס. אני תמיד טוען שאם לא דואגים לנכס הבסיס, כל השאר לא יקרה. אנחנו דואגים לעסק ודואגים לעובדים ודואגים לספקים ודואגים לכולם. אבל אם אנחנו לא נדאג לעצמנו, אנחנו, אנחנו בעלי העסק, אם לא נדאג לעצמנו, אם לא נשמור על בריאות הנפש שלנו, אם לא נשמור על בריאות הגוף שלנו, זה לא יקרה, זה בסוף יקרוס. וכן, גם אנחנו בני אדם, גם אנחנו דואגים, גם אנחנו מתפללים לחזרתם של החטופים, השבויים והנעדרים, גם אנחנו מתפללים על שמירה לחיילי צה"ל וכל כוחות הביטחון, ההצלה והרפואה, גם אנחנו מתפללים שהכל יסתיים כבר במהרה, בטוב, ושבעזרת השם הקדוש ברוך הוא ישלח רפואה, וישלח לפצועים ונחמה לכל המשפחות השכולות. אבל בסוף אנחנו חייבים לדאוג לעצמנו, קודם כל, מבחינה נפשית, מבחינה רפואית. אנחנו צריכים גם לדאוג לעובדים שלנו, גם לבריאות הנפשית שלהם. זה, זה לא, לא פחות חשוב לדאוג לבריאות הנפשית שלנו. לא פחות חשוב לדאוג לבריאות הגופנית שלנו. אנחנו צריכים עד כמה שאפשר להתרחק מכל הסרטוני זוועה, ולה, מהלחץ, ולהיות אה, אה, שבויים בכל הזמן לשמוע את כל העדכוני חדשות ואת כל הפרשנים למיניהם. עדיף שנתעסק בלשמוע מוזיקה טובה, נלך בטבע ונשמע ציוד ציפורים, נריח את הפריחה הנהדרת שיש עכשיו, את הגשם שיורד, נהיה בפעילות גופנית, נעשה שיחות קבוצתיות, נתמוך אחד בשני, נתמוך בבני המשפחה, נתמך על ידי בני המשפחה, נדבר עם בעלי עסקים נוספים, נעודד, נחפש בכל אופן, בכוח, את הדברים הטובים. למרות כל הקושי, יש הרבה מאוד דברים טובים. עם ישראל מאוחד עכשיו, ובעזרת השם תמיד יהיה מאוחד. עם ישראל מעניק, עם ישראל תומך, בדיוק איפה שהמדינה נכשלה, פתאום אנחנו כאזרחים עזרנו אחד לשני, עוזרים אחד לשני. וואו, למה היינו צריכים את המלחמה בשביל להיות במצב כזה? אבל בחסדי שמיים הקדוש ברוך הוא מראה לנו כמה חשוב שנהיה מאוחדים. ולכן אנחנו חייבים לדאוג ולשמור על הבריאות הנפשית שלנו. אם כל אחד מאיתנו... יעשה את זה, ישמור על הבריאות הנפשית, ישמור על הבריאות הגופנית שלו. ואנחנו נעשה את הפעולות האלה, כשדיברנו עליהן בפרק הזה, ונתמקד בעשייה, להיות ממוקד בעשייה. העסק שלנו יצליח להמריא שוב לגבהים חדשים, גם מתוך התופת שעברנו ועוברים. ולסיום, אני מתפלל לקדוש ברוך הוא, שנדע ימים טובים יותר, שהקדוש ברוך הוא ישלח רפואה שלמה לכל הפצועים. והחולים, ובעזרת השם ישיב במהרה את כל החטופים והנעדרים והשבויים בריאים ושלמים ברוחם, גופם ונשמתם, וישמור על חיילי צה"ל וכוחות הביטחון והרפואה וההצלה, ויחזיר אותם בריאים ושלמים במהרה הביתה. ובעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא יצילנו מידם, שיהיה לכם הרבה בריאות, הרבה הצלחה, ובעזרת השם נשמע בשורות טובות. יום טוב לכולם.